התורה תלתה את זה באמא. אם אדם עשה שילוח הקן באבא, אז לא קיים את המצווה. מתי זה האמא? בלילה, בסייעתא דשמיא. עכשיו זו מצווה כזו נדירה, כזו חשובה, שהתורה מתחייבת. שימו לב מה בורא עולם אומר. נשבע הקדוש ברוך הוא בשמו הגדול, הוא עקר, היא עקרה, אם עשה שילוח הקן אני אותה לו בן זכר. למה? לא, לא, בשבועה רבנו. זה מציאות רבנו, אנשים של 17 שנה, תקשיבו טוב, הוא אמר פה כסגולה, אמרתי לו לא, כהבטחה, לא כסגולה. סגולה זה דבר טוב, זה יכול להיות, תראה ותשמע וכו'. פה זה מציאות, זה הבטחה. בורא עולם מבטיח, כן, בלנקו, אשריך, אור חי, אורן חי. מה זאת אומרת אבל, רבותיי? קודשא בריך הוא נשבע בשמו הגדול. אי הכרה, הוא עקר, לא עלינו, לא עליכם. וכל שכן אם אין להם בעיה של עקרות, רק מתעכב, הביוץ הוא בא לה בימי הניתה, והיא תובלת, אז אי אפשר, רוצים לדחות את הביוץ וכו' וכו'. כל שכן, נשבע הקדוש ברוך הוא אליהם בן זכר. איך קוראים לך רבי? נראל. נראל? נראל היקר, השם ישמור עליך. אמן. אתה יודע, אותי לימדו רבותינו שבהבטחות גדולות יש דברים שעומדים ברומו של עולם. השואלים באמת, שואלים, מה, הקדוש ברוך הוא נשבע בשמו הגדול. הוא הקר, היא הקרה, אני אתן להם בן זכר. אז אמרתי, בהבטחות גדולות, מה, בן זכר? לזכות לבנים זכרים, תודה לבורא עולם, יפקוד אותנו בכל שנה ושנה, אמן. ומי שלא רוצה שהקדוש ברוך הוא ייתן לי, הוא לא רוצה שייתן לי, אני מוכן בכל שנה ושנה, בעזרת השם. בנוסף על הקיים, בסייעתא דשמיא, אמן, נזכה כולנו. אמן. מה זה בנים זכרים, צדיקים, קדושים, בריאים ושלמים, שהם בתלמודי תורה בכל שנה ושנה? אדם לא יפחד, לא יהיה חוויף, יגיע לגיל, יראה את כולם סביב השולחן. בניך כשתילי זיתים, סביב לשולחניך, עיני כיכן לכוח גבר. אין שמחה בעולם כמו לראות בנים סביב השולחן, כל אחד אומר חידוש, כל אחד אומר איזה דבר תורה, אין למעלה מזה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, עשה שילוח הקן, אתה לו בן זכר. שאלתי ואמרתי, רגע, בן זכר זה הכל, שבא חבורה בכל עולמות, אבל מאיפה באה ההבטחה הזאת? אז אומר הזוהר הקדוש, תשמעו באמת מה קורה פה. הזוהר הקדוש אומר שהאמא משתגעת, ויש לה צער גדול מאוד, והצער שלה עולה, ומי שמלמד את הצער שלה בשמיים זה מלאך שקוראים לו סנדלפון. המלאך סנדלפון זה מלאך שהוא ממונה על כל העופות בעולם. כל צער שלו, החסידה, ברבור, הדרור, הציפור, כולם בעולם יש מלאך שקוראים לו סנדלפון, והוא המלאך הממונה על העופות. זה בפרק שירה, אנחנו רואים סנונית מה אומרת, תרנגולת מה אומרת, יונה מה אומרת, הודו לאדוני כטוב, כי לעולם חסדו. מה זה אומרת? מי אומר? מה אומרת? איזה אומרת? זה המלאך סנדלפון. אלה שם כולם שרות השיר שלהם, והוא מעלה את הכל לפני בורא עולם. כשהיונה מצטערת והיא משתגעת, ויש לה צער גדול על הילדים שלה שלוקחים לה אותם, אז בסייעתא דשמיא המלאך סנדלפון עולה לבית דין של מעלה, ואומר, ריבונו של עולם, תראה מה עשו ליונה המסכנה בצער גדול. ואז מתעוררים רחמיו של הקדוש ברוך הוא לגאול את עם ישראל. להוסיף עוד כמה מילים, לגאול. למה? אומר הזוהר הקדוש, יש אחד בשמיים שנקרא כאן ציפור. כאן ציפור. מי נמצא בהיכל הזה? משיח. היכלו של משיח בעולמות העליונים נקרא כאן ציפור. כשיהודי עולה ועושה את המצווה הזאת לשלח את האמא מהקן שלה, אז קודשא בריך הוא מעורר לשלח את המשיח מההיכל שלו. תראו מה קורה פה, איזה דבר אדיר. ועל הדבר הזה שעוררת לי את הגאולה לגאול את עם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני נותן לך בן זכר. נשבע אני בשמי הגדול, הוא עקר, היא עקרה, עשה שילוח הקן, אני נותן לו בן זכר. זה השבועה? איפה השבועה הזאת? מדרש רבה, ילקוט שמעוני. זה ילקוט שמעוני, לא מדרש רבה, ילקוט שמעוני, פרשת כי תצא. גם מדרש רבה מובא, אבל ההבטחה הזאת נמצאת בילקוט שמעוני, פרשת כי תצא, בסייעתא דשמיא. אומרת התורה במקום, בסייעתא דשמיא, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, למען ייטב לך וארכת ימים. קודם כל יש פה אריכות ימים. הבטחה בתורה שמי שעושה שילוח הקן, מצוות שילוח הקן שקולה כנגד כיבוד הורים. קלה שבקלות מול חמורה שבחמורות. בשנייה, תראו את השכר. ושמה שהתנא אומר, הווה רץ למצווה קלה כבחמורה,
שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. אתה לא יודע את המתן של השכר. אבל תרוץ, כי אתה לא יודע מה שקול מול מה. חוץ ממקום אחד שהתורה גילתה לנו. מצוות שילוח הקן היא קלה שבקלות והיא שקולה כנגד חמורה שבחמורות שזה כיבוד הורים. אז למען ייטב לך וארכת ימים. נשבע הקדוש ברוך הוא, נותן להם בן זכר. ועשה מכלה, איך שמסתיים שלח תשלח את האם הכתוב, כי תבנה בית חדש. רשי הקדוש במקום אומר, מה זה, למה שם מכלה? פקודי אדרונה ישרים, שם חלם, למה זה הסמוכין האלו? אומר, כי תבנה בית חדש ללמדך. מי שעשה שילוח הקן, אני נותן לו בית חדש. ככה רשי הקדוש אומר. ורשי מזהיר אותנו גם, רשי אומר לנו, יש פה מתנות גדולות. שילוח הקן, יש מתנות גדולות. תיזהר, אל תעשה את המצווה לשם המתנות. תיזהר, תעשה את המצווה לשם שמיים. לשם איחוד, קודשא בריך הוא שכינתא. בדחילו חימוך, חימו דחילו באהבה ובירה, בירה ובאהבה. בשם כל ישראל. למה? להקמה שכינתא מעפר, להקים את השכינה מעפר, את אמא רחל. לילו שכינת עוזנו ויד משיח תיקנו, ולבניין בית מקדשנו. ואני בא לקיים מצוות השילוח הקן הזה, לא רואה את הגאולה. אל תתעסק בקטנות, לא שווה את זה מצווה בשביל 100 דולר. תעשו אותה בשביל אין סוף. אין סוף. בסייעת הדשמיים. לכן רבותיי, תראו איזה מצווה חשובה, איזה הבטחה הקדוש ברוך הוא הבטיח עליה. ולכן בעזרת השם כולם ישתדלו לקיים את המצווה. הזוהר הקדוש אומר רבי שמעון בר יוחאי, כל מצווה שלא קיימת אותה, תדע לך שאתה תבוא עליה בגלגול. וזה אחד הדברים הקשים ביותר לנשמה. עדיף צער גיהינה ולא צער גלגול. נשבע הקדוש ברוך הוא בשמו הגדול, שמי שעושה מצוות שילוח הקן, אפילו הוא עקר לו עלינו לעליכם, ואשתו עקרה, הקדוש ברוך הוא נותן להם בן זכר. כמו שכתוב בתורה, כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך, בכל עץ או על הארץ אפרוחים או ביצים, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים. לא תיקח האם על הבנים, שלח תשלח את האם, ואת הבנים תיקח לך, למען ייטב לך וארכת ימים. התורה מבטיחה שלוש הבטחות, ויש לזה עוד הבטחות. העיקריות, שמי שעושה שילוח הקן, הקדוש ברוך הוא פוקד אותו בזרע של קיימה ובנים זכרים, כמובן צדיקים קדושים, כי אם לא השם ירחם על בנים שלא הולכים בדרך השם. הקדוש ברוך הוא פוקד אותו בזרע של קיימה, זוכה לאריכות ימים וזוכה לבנות בית חדש. מה זה בית חדש? זוכה לקנות בית. הקדוש ברוך הוא מבטיח, אני ערב לו, שלח תשלח את האל. ובהמשך מה כתוב? כי תבנה בית חדש. ולמען ייטב לך וארכת ימים. ייטב לך בעולם הזה וארכת ימים לעולם שכולו טוב. גם בעולם הזה וגם בעולם הבא זוכה ונוחל את הארץ העליונה. לכן מי שזוכה ועושה שילוח הקן כמו שצריך, לפי ההלכה, כמו שבלי נדר בעזרת השם נלמד, זוכה שהקדוש ברוך הוא מאריך ימיו, זוכה לבנים זכרים, וזוכה לבנות בית חדש. אומרת הגמרא, שלח תשלח את האם, דווקא שהאימא רובצת על הבנים. בעזרת השם יתברך, אנחנו נלמד איך עושים את זה הלכה למעשה. נשבע הקדוש ברוך הוא, אפילו הוא עקר והיא עקרה, אם עשה שילוח הקן, אני נותן להם בן זכר. ואפילו חס ושלום, לא עלינו לא עליכם, נגזר על האדם למות. אומר הקדוש ברוך הוא, למען ייטב לך וארכת הימים. אני נותן לך חיים ארוכים. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, אי ברנש, אשרי אדם שזוכה לעשות שילוח הקן ולקחת את הגוזלים. יש הרבה בפוסקים שיטה שמספיק שתגביה אותם ותניח אותם.